גם מדברת על מה שכתוב בפרשת השבוע. כמו שאמרנו, שיש מושג להקריב או קורבן מעופות, או עולה בנדבה, או מי שחייב, ויש לו אפשרות, שהתורה נתנה לו את האפשרות של עולה ויורד, אז הוא מקריב תורים או בני יונה. אז כתוב בתורה או תורים או בני יונה. למה כתוב תורים ובני יונה? למה לא כתוב יונים ובני תור? למה כתוב תורים ובני יונה? תגיד, או שתם תגיד בני תור ובני יונה, או שתם תורים או יונים. מה קרה פתאום? אז זה הכלל. מה? לא, זה לא דווקא, לא. בני יונה, בני יונה, לא. קודם כל, אין תמות וזכרות בעופות, הוא הזכיר לנו מקודם, יש משנה. אין הבדל, אין הבדל בעוף, אין הבדל בין... אפשר להביא מה שרוצים, או זכר, או עולה, והכל. לא, אבל הוא אומר. אני שואל את השאלה, אני מתכוון לשאול, תורים, הכוונה שהם כבר תורים. בני יונה, המשמעות של בני, זה הכוונה שהם עדיין קטנים. בני קוראים כאילו לקטנים. אז אין להם שם עצמי, כאילו הוא בן שלו, הוא ילד עדיין. כאילו... נכון, אבל כאילו כשאתה קורא לו, אז כשבן אדם הוא כבר גדול, אז אומרים, זה הוא. אבל כשהוא קטן, אומרים, מי זה? הוא בן של זה. יכלו להגיד יונה. זה יכלו להגיד יונה, או יונים. כמו שאומרים תורים, יונים. או בני תור, למה חילקו את זה? אז כל הגמרא הולכת להגיד את זה, את הכלל, מה זה? שזה הגיל שלהם. שאם אתה מביא תורים, אתה חייב להביא דווקא גדולים ולא קטנים. לא גיל קטן, אלא גיל גדול. התפתחו כבר לתורים גדולים. ובני יונה, אתה חייב להביא דווקא קטנים ולא גדולים. זהו, זה כל העמוד הבא. אני חייבת להדגיש את זה. אז התורה מדגישה את זה. לכן התורה, הגמרא מדייקת את זה, שאף פעם בתורה, כל המקורות שהתורה מזכירה תורים ובני יונה, תמיד ככה זה כתוב, תורים בני יונה. אף פעם לא כתוב יונים, בני תור, אף פעם לא, אין כזה דבר. תורים ובני יונה. נכון, זה הגמרא שלנו. עכשיו, תורים צריך להיות גיל גדול, בני יונה צריך להיות דווקא גיל קטן. לא צריך להיות שמונה ימים. הגמרא תדבר מאיזה מצב כבר כן. מאיזה מצב בני יונה כבר קשרים להקרבה, אז זה כתוב שזה, הגמרא אומרת שממתי שאם תמשוך להם את הכנף, יצא דם. זאת אומרת שהדם כבר התחיל, הגוף שלהם כבר התפתח שיש דם בכל הגוף או משהו כזה. התפתחו את מסיים. שבועיים, שלוש. זה לא כך. עכשיו אז ככה יוצא שיש מצב שבבני יונה אתה אומר זהו, כבר מדי גדולים, אי אפשר להקריב אותם. ובתורים הפוך. יש מצב שרגע, עוד אי אפשר להקריב אותם, הם מדי קטנים, צריכים להיות גדולים שתוכל להקריב אותם. אז זה הגמרא אומרת, זה המשנה אומרת, כשר בתורים, מה שאצל תורים זה כבר מצב כשר, כי הם מספיק גדולים, אז בבני יונה זה כבר פסול, כי זה מדי גדולים, הם צריכים להיות קטנים. והפוך, כשר בבני יונה, פסול בתורים. ויש מצב אמצעי, תחילת הציוב, בזה ובזה, פסול. יש מצב בינוני, שבשביל בני יונה זה כבר מדי גדול, ובשביל תורים זה עדיין קצת קטן. איזשהו גיל המעבר כזה, שזה קוראים לזה תחילת הציור. משהו, הנוצה, הצהובה, משהו כזה, מסביב לצבא. בהתחלה יש לו נוצות צהובות. כן. וזה הכוונה שלה. לא, לא, לא. לא, הן צהובות, ואחר כך הופכות להיות לבנות. רגע, אתה לא במשר בעצור? הוא יוצא ערוב. ואחרי זה מתחיל לצמוח נוצות. ומיד צהובות. בצבע צהוב. ואז עוד יותר, עוד שבוע. זה רץ, זה רץ, זה רץ. זה מה שאמרתי. כן, זה מה שאמרתי. שהנוצות שלו הן צהובות. אז אומרת הגמרא, הגמרא ואז זה ברייתא, את כל הכללים אנחנו חוזרים על זה כמה פעמים. תנו רבנן, תורים זה גדולים, כשרים, כשהם גדולים הם כשרים, וכשהם קטנים הם פסולים. בני יונה לעומת זאת זה הפוך, כשהם קטנים הם כשרים, כשהם גדולים הם פסולים. נמצא, כשר בתורים פסול בבני יונה, מה שכשר בתורים בבני יונה זה פסול, ומה שכשר בבני יונה זה פסול בתורים. זה ברייתא אחת, הכלל. אה? בני יונה זה זמן מאוד יותר. בתורים זמן יותר ארוך. תורים זה עד הסוף. כן, לכאורה, נכון. תנו רבנן. עוד פעם ברייתא, תורים צריך להיות גדולים ולא קטנים, דווקא גדולים ולא קטנים. שואלת הברייתא, אומרת הברייתא, כאילו, שהתורה מדגישה לך שצריך להיות תורים, היא מדגישה לך דווקא גדולים ולא קטנים. כי אם התורה לא הייתה מדגישה, הייתי אומר
שוודאי שאפשר גם קטנים. אם אפשר גדולים, אז ודאי שקטנים. מי אמר לי שקטנים יותר טוב? כי עובדה, בבני עונה, אתה אומר לי, קטנים טוב, גדולים לא טוב. אז מה יותר טוב, קטנים או גדולים? אם בבני עונה התורה אומרת לך, רק קטנים טובים, גדולים כבר לא קשרים. זאת אומרת שקטן יותר זה יותר טוב. אז אם ככה, בתורים שהתורה אומרת לך שאפילו גדולים טובים, אז ודאי שכשהתורים יהיו קטנים, הם ודאי יהיו טובים. כי התורים הם כל כך מוצלחים, שאפילו כשהם גדולים, הם טובים. אז ודאי שכשהם קטנים, הם טובים. אפשר ללמוד ככה, אפשר לזה הגמרא את הפרוסה. שיכול, הייתי אומר, והלא דינו, אפשר לעשות כאן בחומר. אנחנו הופכים את העמוד. ומה בני יונה? אם בני יונה, שהתורה לא מכשירה אותם כשהם גדולים, אבל כשהם קטנים הם קשרים, זאת אומרת שיותר טוב קטנים. אז תורים שהתורה מכשירה לך אותם כשהם גדולים, אינו דין שהוכשרו בקטנים, אז ודאי, לכאורה, שיוכשרו בקטנים. תלמוד לומר, לכן התורה מדגישה לך תורים דווקא גדולים ולא קטנים. עכשיו הפוך, בני יונה צריך דווקא קטנים ולא גדולים. אם התורה לא הייתה מדגישה את זה, הייתי חושב שגדולים גם טוב. שיכול, הייתי אומר, ולא דינו, אפשר לעשות קו החומר. ומה התורים, אם תורים, שלא הוכשרו בקטנים, בתור קטנים לא טובים, אבל בתור גדולים הם טובים, זאת אומרת שגדול זה יותר טוב. אז בני עונה שהם קשרים בקטנים, אינו דין שחושבו גדולים, תמוד לומר, בני עונה, דווקא קטנים ולא גדולים. שואלת הגמרא, איפה מודגש לך בתורה שתורים זה דווקא גדולים ובני עונה זה דווקא קטנים? אמר רבה, לא להשתמית קרא, לא מצאנו אף פסוק שיכתוב מן בני התורים או מן היונה. תמיד כתוב או תורים או בני עונה. טוב, שאלת הגמרא, אימא, אולי תגיד, בני עונה דכתב באור רחמנה, בני קטנים אין, גדולים לא. איפה שכתוב בני, אז זה הדגשה, דווקא קטנים ולא גדולים. אתה צודק, בני עונה רק שהם קטנים מקשרים. אבל אולי תורים, איבאי גדולים להייתי, איבאי קטנים להייתי. תורים כתוב לך תורים. תורים יכול להיות גם קטנים. כשכתוב בני זה הדגשה, דווקא בני. וכתוב תורים, כתוב לך את המין הזה, המין של תורים, אז אולי גם קטנים. אומרת הגמרא, דומיה דבני עונה, אני משווה את זה לבני עונה. כמו שבבני עונה זה דווקא קטנים ולא גדולים, אותו דבר כשכתוב תורים זה דווקא גדולים ולא קטנים. למרות שתורים יכל להיות, אין פה הדגשה ממש שזה גדולים, אבל כיוון שבקטנים אני רואה שהתורה מדגישה דווקא קטנים, אז אני אומר, אם ככה גם בתורים זה דווקא גדולים ולא קטנים. תורים אתה לא יכול לגדל בבית, זה קשה מאוד. למה הם משתוללים? לא, זה סיפור... דרור יותר, היא מחפשת שחרור. הם חופשיות. ויונה? יונה יותר נכנעת. אם יונה היא... היא ידידותית. יותר תנועה. היא יותר נוחה. כנסת ישראל נמשלה ליונה. אתה יכול לגשת לגוזלים שלה חופשי, ואין לך בעיה עם זה. תורים, זה עוף בר. וגם היא נורא זריזה. יותר מהיונה. טוב, לכן לוקחים אותה לדואר. ויונה הולכים לדואר. רק נראה עוד ברייתא אחת, תנו רבנן, אנחנו באמצע העמוד, חבית עמוד ב', תנו רבנן, יכול יהיו כל התורים וכל בני היונה כשרים. זאת אומרת, כל התורים וכל בני היונה הגדולים, זאת אומרת, כל הגדולים וכל הקטנים יהיו כשרים. תלמוד לומר, מן התורים, גם בגדולים לא כולם ולא כל התורים, וגם מבני היונה לא כל בני היונה. מה זה בא להגיד? פרט לתחילת הציוב שבזה ושבזה שפסול. כמו שאמרנו שגם בגדלות יש מצב ביניים. המצב ביניים הזה הוא לא קטן ולא גדול, ואז בשתיהם זה פסול. אומרת הברייתא, ממתי התורים כשרים? ממתי התורים כבר כשרים? ממתי הם ודאי גדולים? מי שיזהיבו. הכנפיים שלהם, רש"י אומר, גדולים ואדומים ומזהיבים כזהב. אמרת שהתורים הם חומים. כן, אבל עוד פעם, זה לא קבע לסך הבאה. כשהוא גוזל, אז הכל שונה, הוא בסבע צהוב. מי התור? גם של התור, גם של היונה. אין שום גוז, ואחרי זה מתחילות... מחליף את זה. גם התרנגול. בהתחלה הוא... צהוב. צהוב יותר. צהוב. לאט לאט. ואז הוא משתנה לרבה. ממתי בני עונים? מה?
איך? הם מסיימים את העניין. בני יונה פסולים משיצים. תני, עוד שורה אחת, רבותיי, עוד שתי כמה שורות. תני יעקב קרחה, תנה שקוראים לו יעקב קרחה, הוא אומר ככה, ממתי בני יונה כשרים? מתי הבני יונה הקטנים? ממתי הם מתחילים להיות כשרים? מי שיעלעו, יעלעו. הוא תני לה והוא אמר לה. הוא הסביר את עצמו. שיש פסוק שכתוב, אפרוחיו יעלעו דם. ככה יש פסוק בספר איוב. אפרוחיו, האפרוחים של הנשר יעלעו דם, הוא אומר שהם ישתו דם. כי האפרוחים של הנשר הם נמצאים יותר בשדות, והם רואים שם בהמה שמתה, הם שותים את הדם שלה. אז אימת, מתי זה המצב הזה שהאפרוחים כבר מעלעים דם? אמר אביי, מחישמית, זאת אומרת, לא מתי הם שותים דם, הכוונה, מה הרמז כאן? מה זה בא לרמוז לענייננו? מחישמית גדפה מיני, שאם תשמוט ממנו כנף, ואתי דמה, יצא דם. מהזמן הזה, אז זה כבר מצב שהוא כבר קשר להקרבה, הבני יונה. זה המינימום.